חשוב מאוד שנגדיר לעצמנו מה היעד שלנו פה בלימוד. מה אנחנו עושים השנה הזאת, ומה בכלל היעד שלנו בחיים. זה מאוד חשוב, מאוד חשוב לזכור את זה, כי יש הרבה יעדים, אבל יש מה שנקרא מתווה כללי, ויש פרטים. אדם נוסע לירושלים, אז היעד הוא להגיע לירושלים. בדרך עוצרים, ממלאים דלק, וממלאים אוויר בגלגל, ושותים כוס קפה באיזה צומת, לא להירדם. אבל היעד הוא ירושלים. אז אדם צריך לדעת מה היעד בחיים, ומה הפרטים שהם מסעים. קפה אפשר לשתות גם בבית, ופנצ'ר אפשר למנות אוויר גם בכל דרך. מה היעד הכלי שלנו? מה היעד של חיינו? מה היעד? היעד הפרטי והיעד הכללי. אז היעד הפרטי הוא שיהיה לנו טוב. פשוט כך. אלוקים ברא את העולם, שיהיה טוב. שיהיה טוב, שאדם יחיה חיים נכונים, שלמים, שמחים, טובים. לפעמים אתם שוכחים את זה. כל התורה והמצוות הם נועדו לעשות לאדם טוב ושמח. כן? כל התורה כולה זה ואהבת לרעך כמוך. זה כל התורה כולה. וירא אלוקים את כל אשר עשה בעיניו טוב מאוד. זה המטרה. זה המטרה. כדי שהוא רוצה שיהיה טוב. אלא מה? לפעמים אנשים מתבלבלים בטוב. וחושבים ש... וואו, אין לי תפוח. הנה, ופה יש תפוח על העת של החדר שלי. ומה זה בא לי תפוח? זה עשה לי טוב. כי אני רעב, צריך עוד תפוח. אז אני אגנוב את התפוח שלו. יעשה לי טוב. אבל זה לא טוב נכון, זה טוב לך, אבל זה טוב שבא מתוך רע. תרבב בו טוב ורע, נכון? טוב לך, וגנבת למישהו שעמל והשקע וזרע וחרש וקצר ודישן ועשה מאמץ, ואתה לקחת את הפוח. אז זה טוב ורע. ותפקידנו שיהיה טוב בלי רע. כן? לא עץ הדעת טוב ורע, טוב, להביא טוב. צריך לזכור את זה, המטרה של החיים לעשות טוב. ואני אספר לכם, ואגב, גדלתי בבית שזה היה מבורר. אז בשבילי, התורה הייתה טוב. כל דבר בבית שגדלתי היה טוב. שמח, אף פעם זה לא היה מעיק. אבל לפעמים אנשים גדלים בבית, פגשתי אנשים גדלים בבית, ששומרים תורה ומצוות וזה רע. זה לא טוב, זה מעיק. ונקדקים במצוות, והדקדוק במצוות משגע את השכל. עושה אנשים עצבנים. עושה ריב בין אבא לאמא. עושה ריב בין ההורים לילדים. זה לא עושה טוב, זה עושה רע. וזה לא התכלית של התורה, התורה היא התכלית של שיהיה טוב. אז לפעמים אנשים לא יודעים, לא יודעים. לא יודעים שתכלית כל התורה כולה זה ואהבת לרעך כמוך, ותכלית כל התורה להיות לטוב לנו כל הימים. אבל התורה כותבת את זה מפירוש, שזה התכלית. וחז"ל אמרו את זה, וכולנו מכירים את הסיפור של הלל הזקן ואותו הגוי אלף פעמים בעל פה. אבל צריך להשריש את זה בתוכנו. זה המגמה של החיים. זה קודם כל צריך לזכור את זה, כי לפעמים יש בתים שזה לא ברור, יש בתי מדרש שזה לא ברור, יש מקומות שזה לא ברור, או שלא ברור כל צורכו, או שלפעמים זה מעורבב ביחד. צריך לזכור את זה. אלוקים אוהב אותנו. אנחנו מזכירים את זה בתפילה, אהבת עולם אהבתנו. חשוב לזכור את זה, ולא להפך. כי לפעמים אנשים התחנכו על אווירה הפוכה. זה דבר אחד. ודבר שני, צריך לדעת שהטוב הזה לא אמור להיות אני בתוך אי בודד על עצמי ואני רוקד על, על האי הבודד. או שאני בתוך מערה או בתוך משהו כזה. באמת, אנחנו נשמה אחת בגופים מחולקים. זו האמירה הברורה של ואהבת לרעך כמוך.
עם ישראל כאיש אחד בלב אחד. ואין טוב לי ולא טוב לך. אין טוב שרומס. ויש בעולם כאלה שאצלהם טוב זה גם טוב ורומס. ואצלנו זה מצווה הבאה בעבירה. אין טוב רומס. הטוב שלנו צריך להיות טוב כמו אברהם כזה. שגלים גלים של טוב שמציפים את כולם. טוב, טוב, טוב לכולם. טוב לכולם, לא רק, כמו הטוב של משה, שמוכן למסור את הנפש כדי שיהיה טוב לעם ישראל. טוב לכולם. טוב מציף, לא טוב רומס. וזה היה התכלית שלנו גם, שיהיה טוב, שלא רק לי יהיה טוב, שלילדים שלי יהיה טוב, של הסביבה שלי יהיה טוב, של עם ישראל יהיה טוב, של העולם יהיה טוב. תראי באיזה היקף אני יכול לעשות, אבל זה העניין. העניין הוא שלגרום שהטוב הזה יתפשט. עכשיו, כולנו זוכים לקבל את הטוב, ברוך השם. אנחנו בדור שזוכים לקבל את הטוב, מקבלים. יש לנו מדינה, ראה לנו 2,000 שנה מדינה, זה טוב. ויש אוכל, זה טוב. ואנחנו מוגנים, ועם חזק, וחכם, ופיקח, וברוך השם. טוב, ועולם התורה גודל, וזה טוב, וזה נפלא. וזה מתרחב, וזה לא מתרחב מאליו. הקדוש ברוך הוא בירך אותנו, אבל זה מתרחב. יש אנחנו מדרשה, יש ישיבה, וכל זה, יש לנו תורה, יש בית ספר, זה מתרחב. מספר המדרשות גודל, מספר הישיבות גודל, מספר האולפנות גודל, זה מתרחב, הטוב מתרחב. ותפקידנו להרחיב את הטוב, להציף אותו. מלוא כל הארץ כבודו. שיציף גם את אומות העולם. וצריך לזכור את זה, זה טוב, יש טוב. ותפקידנו להביא לעולם עוד אור, עוד טוב, עוד שמח, עוד ברכה, עוד נפלא. עוד, עוד, עוד. זה חשוב מאוד. זה הרבה לימוד חשובים. תפקידנו. וזה היעד. ואיך עושים את זה? יש הרבה דרכים. אבל צריך לזכור, ואני רוצה ברשותכם להזכיר איזה משפט אחד שהשבוע ציטטתי אותו באיזה כמה מקומות, שאמר אותו מי שהיה הנשיא השני של אמריקה. הוא גם היה סגן הנשיא הראשון, וגם הבן שלו היה הנשיא השישי. קצור מאוד מוברג בתקומת האומה האמריקאית, ושמעתי שמצטטים אותו הרבה פעמים. את המשפטים האלה. הוא אמר איזה משפט היחס אלינו, אלינו, אל העם היהודי. הוא אומר, העם היהודי הוא העם שמציא את המצפון, את המוסריות. הוא המציא את הערכים, את הצדק, את היושר. הוא המציא, הוא לימד לשלושת רבעי מהעולם אמונה. הוא אומר, לא היה עם בעולם שתרם לתרבות האנושית, כמו העם העברי, לא היה. מה שהרומאים תרמו לעולם, זה צעצוע. צעצוע. ביחס למה שהעם העברי תרם לעולם. עד היום, העם העולם הזה, העם הזה משפיע על כל העולם. הערכים שלו, הדרך שלו, המוסריות שלו, האמונה שלו, הצדק, המשפט, היושר, משפט שלו. אני מספר את זה, כי זה לא קרה מאליו. איך זה קרה? זה אברהם קרא בשם השם, ויצחק, ויעקב, ואברהם הגר את הנשים, שרה הגר את הנשים. וזה, ומלמדים את העולם, גם למדים את העולם להימנע מהשלילה. הרי כל ספר בראשית, כולו זה תרבות של ניצול מיני. סדום, שכם, אבי מלך, פרעה. זה תרבות ניצול. והם, אברהם ושרה, נאבקים בזה, והעולם מתפקח, לא לגמרי מתפקח, עוד לא התפקח לגמרי, אבל הולך ומתפקח מהתרבות הזאת. מתרבות, אבל תרבות של אמונה, עולם של אלילות. אברהם מסביר לכולם, אוהל, 4 פתחים, גם חסד, גם מיירת פנים, הוא מפיץ את האור. זהו, תיקן את העולם? לא, זה תהליך. שלב בתהליך, יצחק שלב, יעקב שלב, אנחנו שלב, אתם שלב. הילדים שלכם יהיו שלב, ההורים שלנו יהיו שלב.
היו אנשים שזה תפקידנו, להביא לעולם אור. לא להשאיר אותו בארבעה מותינו, ולא בארבעה מות בית המדרש הזה, או בית מדרש אחר. לא, זה התפקיד, התפקיד שלנו זה, שזה נבחרנו לעם, שזה קיבלנו את הארץ. זה התפקיד. וכשאדם בוחר עצמו תפקיד בחיים, אני יכול להגיד, תפקיד שלי בחיים זה להרבות לעצמי הון. זה נחמד, זה טוב, זה חשוב, זה, גם אם אתה לא מודע לזה, זה חלק מבניין עם ישראל. אז אני יכול להגיד, תפקידי להרבות לעצמי הון רוחני, שאני אהיה על המדבר צדיקים. אין דבר כזה. אין הון רוחני לאדם שפורש מן הציבור. אחד מאלה שאין להם חלק עולם הבא, זה מי שפורש מן הציבור. מי שאומר, אני שכחתי את ועבדת כמוך, אני מתחיל אחר כך. את זה, מה לקחת? יש לך ענפים בלי גזע? אין דבר כזה, ענפים בלי גזע לא עובד. הגזע של העץ זה ועבדת לך כמוך. שאת הטוב שלך, תן גם הלאה. זה תפקידנו להביא טוב, להיות טובים, להבין את הטוב ולהשפיע את הטוב. ולא להיות עיוורים, יש גם רעים בעולם. אברהם, עם כל השהוא משפיע, כל החיים שלו טוב, אבל יש לפעמים רע. והוא מנסה לפתור ארבעת המלאכים, הוא מכה אותם. סדום, מנסה לתקן אותה. לא מצליח כל כך, אבל מנסה. בוא ננסה לראות, אפשר לתקן, נביא פה עשרת צדיקים, ננסה לעשות את זה. מדרשה, אולפנה, ישיבה, כולל, משהו, תלמוד תורה, בוא נעשה איזה מהפך, נזיז פה משהו. וזה עובד. אני רוצה לספר לכם סיפור. בא לכם לשמוע סיפור? איך זה עובד? אספר לכם סיפור. סיפור שראיתי אותו במו עיניי. מה זה אומר? ראיתי, גדלתי אותו. גדלתי עליו. היה לי דוד. קראו לו הרב יהודה צדקה. דוד. שבוע שעבר הייתה ההזכרה שלו. לפני 30 שנה הוא נפטר. הוא היה ראש ישיבת פורת יוסף. המון שנים. והוא גר בבית, אני חושב חצי מהחדר הזה. זה היה הבית שלו. חצי מהחדר הזה, זה הבית שלו. בית הכי פשוט שבעולם. ממש. לא כל הרצפות היו ברצפה, היו כאלה שהיו, כאלה שלא היו, פשוט. והוא ראה את עצמו שליח. שליח ל... להקים את עולם, אז הוא חי בתקופה שגזרו פה עוד פעות. שהיה אג'נדה, אני מחוק את היהדות בזה, ולהעביר אנשים על דתם, היה סיפור כזה, כמה שזה נשמע, אז הוא היה, הייתה תקופה כזאת. אני זוכר, פגשתי הרבה אנשים, שהייתי רב ושלומי, פגשתי אנשים, אני זוכר שאמרו לי, המזכירה סיפרה לי, המנקה, אמרה לי, דע לך, אמרו לי, או שאת מעבירה את הילדים שלך לבית ספר חילוני, או שנפטר אותך מהעבודה. ככה. זה היה השפה. אתה רוצה לעבודה? שלח לילים בית ספר חילוני. כאילו בכוח כזה. מאמץ מאוד גדול לחלן את המדינה. הייתה תקופה כזו, בקום המדינה. והוא היה בתקופה הזאת. אלו עשה מאמץ אדיר בשביל להגדיל תורה, להפיץ תורה. שמעתי פעם מאבא שסיפר, שהוא היה, כשהוקים את הישיבה פורת יוסף, בכל הארץ היו... לא היו 100 בחורי ישיבה. 100 לא היה. כל המדינה. הוא היה אוסף אותם ממקום למקום. הוא אומר, פעם אחת, היה הרב ראה של הקהילה הקורדית בירושלים, אין רבנים. אז הוא אמר, אני אביא רב אשכנזי, זה לא יעזור. אני אביא רב פרסי, לא יעזור. הביא רב תימני, לא יעזור, צריך רב שלהם. הלך, ראה מי הנערים הפיקחים בזה, מצא שלושה. בא, אמר להם, בואו לישיבה, נעשה אתכם רבנים, יכבדו אתכם, ולכזה תתנו דרשות, יש שוחטים, תהיו מוערים. ליטא אותם, באו לישיבה, למדו חודש, חודשיים, שלוש. אחרי שלושה חודשים, לא מגיעים שלושתם. יום יומה לא מגיעים, הלך לבית שלהם, דפק בדלת להורים. אמר לאבא, אחד קראו לו עמדי. אמר לו, מה, הבן שלך? אמר לו, תשמע, אנחנו יש לנו חברה לעבודות אפר, אנחנו עושים כבישים, בונים את ארץ ישראל, סוללים כבישים, בונים בתים, פוצצים סלעים. אני צריך אותו. הוא מפרנס המשפחה. אמר לו, אבל עם ישראל צריך אותו בישיבה.
אני לא יכול, אין פרנסה, זה קשה. אבל כמה הוא מביא לך פרנסה בחודש? אמר לו, 20 לירות. אמר לו, הרב צדקה, אתה יודע מה? אני אתן 10, אתה תתן 10. אבל שימה בישיבה. אמר לו, לא אתה מביא כסף, אתה... דלפון, היה דלפון. אמר לו, עליי. אמר לו, אם ככה, אני מסכים. הלך לשני, הלך לשלישי, כל אחד הבטיח לו 10 לירות לחודש, חצי חצי, באו שלושתם לישיבה. הרב היה אוסף, חוסך מהלחם שלו. חוסך, הולך לפתחי נדיבים, דופק על הדלתות, והיה מביא להם כל חודש 30 שקל, 10 לירות לכל אחד. וככה גדלו, יהיו רבנים, יהיו רבנים, החזיקו את הישיבה, ככה היה. היה פעם סיפור פה בצפת. היה פה אחד, קראו לו לוי, פתח פה תלמוד תורה. והיה תלמיד של הרב צדקה. וככה, בא לתת תלמוד תורה, היה לו גם מאות תלמידים, קבץ קראו לזה, וכדי להביא כסף לתלמוד תורה, אני נוסע כל פעם לחוץ לארץ, הולך לפתחי נדיבים, מטרים אותם, מביאים, שלם את המשכורת למלמדים, וגם היה להם כסף לשלם. ככה, כמה שנים, יום אחד אשתו אומרת, תשמע, זה קשה, אתה נוסע, אתה משאיר אותי לבד עם הילדים, אני לא יכולה, קשה לי. קשה לי. אני לא עומד בזה, אני מתמוטטת. אז הוא אומר לה, מה? מה נעשה? אמרה, אתה הכל טוב ויפה, אני לא יכול לנסוע יותר. הלך לרב צדקה, אמרה לו, מה אני אעשה? אני אומר, אשתך לא יכולה, אתה לא יכול נגד אותה. אז הוא אומר, מה, נסגור את התלמוד תורה? אמרה לו, חס ושלום, עושה גם תלמוד תורה. אז מה, מדלון שלא לנו מזכורת את המלמדים? חס ושלום, חייבים שלא מזכורת למלמדים. אז מה אני אעשה? אומר, יש לך כעת כסף? מה יש? כשיגמר תבוא אליי. טוב, כסף, נגמר. מזכורת, משלמים. עברו כמה חודשים. נגמר הכסף. הוא אומר לי, אשתו נגמר הכסף. אמרו לה, אמרתי לך, אתה לא נעשה יותר. הלך לרב צדקה, אמרו לו, הרב, אני צריך לסגור את תלמוד תורה. אמרו לו, לא סוגרים תלמוד תורה. אמרו לו, אבל אין לי כסף שלם למלמדים. אמרו, אתה חייב כסף, אתה לא יכול לעבוד אותם בחינם. אבל אשתי לא מסכימה. אמרו לו, הרב צדקה, כשתבוא הביתה, תן לי לדבר עם אשתך. טוב, הוא מגיע הביתה, הרים טלפון לרב צדקה, ואמרו לו, תן את אשתך. הוא מדבר עם, הרב צדקה מדבר עם אשתו, בטלפון, 5 דקות, היא פורסת את הבכי, בוכה, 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 דרגעת, אומרת לבעלה, סע. מה? לא יכולה להגיד לך. סע. סע. הוא נסע, חזר, ברוך השם, המילה. נבנה תלמוד תורה ממש, פאר פה למטה, תסתכלו, תראו אותה. יש שם הכל ישיבה, הקים פה תורה בצפת. אחרי שהרב צדקה נפטר, אז אני אמר לי, אני יכול לספר לך עכשיו. הוא אמר לי, אני יודע כמה קשה לך. קשה לך מאוד, זה לא פשוט. אבל לכולנו קשה. אנחנו יש לנו תפקיד, צריכים להגדיל תורה בעם ישראל. אני יודע שקשה לך, ומגיע לך שכר עד אין קץ. אני לא אעשה לך הסכם. אומרת לי, אני זכיתי. אני כבר עשרות שנים ראש ישיבה. יש לי אלפי תלמידים. מאות מהם רבנים, עשרות מהם ראשי ישיבות. כנראה יש לי עולם הבא. אבל אני חושב שזה מגיע לך. נעשה הסכם. אני אתן לך חצי מהעולם הבא שלי. בתנאי שאת לא מגלה. קחי. קחי. אי אפשר. חייבים לשום תפקיד לכולנו. אני מבטר על העולם הבא שלי בשבילך. היא סיפרה את זה אחרי פטירתו. האמת היא, אם אתם שואלים אותו, הוא היה מוכן להיכנס לגיהנום בשביל זה. היה מוכן להיכנס לגיהנום בשביל שעם ישראל יקום על הרגליים. הכל היה מוכן. אין, לא, העיקר בשבילו היה לעשות טוב לעם ישראל. טוב לעם ישראל, זהו, מה שצריך. ילך, נסתובב, מה, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו. שמעתי פעם סיפור בנאום,
יש הרבה סיפורים עליו. אני הכרתי אותו, מה זה הכרתי? גדלתי על הברכיים שלו. הוא שלח אותי להיות רב. אני פה עכשיו מדבר, שלח אותי. אז זה היה העניין שלו. מסירות נפש לקרוא בשם השם. אז הולך פעם, אמרו לו, יש איזה יהודי אחד, תורם באנגליה, רוצה לתרום לישיבה, רוצה שתבוא אליו. לא, לא צריך, אני נוסע. נסע לאנגליה, הגיע למשרדים של התורם הזה, לתרום לישיבה, להחזיק את האברכים, חשוב, לא? להגדיל תורה בישראל. מגיע שם, רואה כתוב 24/7. שואל, מה זה 24/7? אמרו לו, 24 שעות בימה זה פתוח? 7 ימים בשבוע. 7 ימים בשבוע, פתוח גם בשבת? אמר, כן, ככה זה, מה לעשות? לונדון. פתוח בשבת. אמר, אני אכנס, מקום שכתוב 24/7, לא נכנס. עמד. עמד בפתח של החריות, של המשרדים. עומד, כולם סביבו, אמר, לא נעים, זה, מחכה, השיר. אני לא יכול להיכנס, כתוב 24/7. איך אני יכול להיכנס? אבל באת מארץ ישראל. כן, באתי, נכון, אבל כתוב 24/7. לא יכול. עמד שם, העשיר מחכה. יש שולחן, מלא עוגות, מלא שתייה, קפה, הרב צדקה לא מגיע. מסתכל למחר, הוא קורא אותו עומד. ירד אליו, אמרו לו, רבנו, אני... אבל אני לא יכול להיכנס, תראה מה כתוב פה, 24/7. לא יכול. אומר, רבנו, אני מחוק. מה תמחוק? אומר, אני לא יכול להיכנס, אני באתי מהארץ בכבודך, אבל לא יכול להיכנס. אמר, אני מבטיח לך, אני סוגר בשבת. אתה מבטיח, אני נכנס. זה תפקידנו, זה תפקידכם. זה תפקידנו. אדם למסור את עצמו למען טוב לעם ישראל, ממילא זה טוב לעולם. זה טוב לעולם, זה הדרך. ויש לנו את הכוחות, והשם עוזר לנו בשביל זה. זה העבודה שלנו. לדעת, זה טוב ולהטיב. זה טוב ולהטיב. פעם, הרב צדקה הוציא ספר, קראו לו, לתרגום שכתב הספר, כתב אותו הבן ישחי, קוראים לו קנון אל נאסא. הוא כתב את זה בערבית, הבן ישחי כתב הרבה ספרים. כתב ספרים בקבלה, בהלכה, בשוטים, וזה, וספרים לילדים, וספרי סיפורים, וספרי בדיחות, וספרים בערבית, ספרים לגברים, ספרים לכל, כתב עשרות ספרים. כי זה שוב, זה תפקיד, לקרוא בשם השם, נכון? אז צריך בכל השפות, בכל הדרכים. בקיצור, הוא כתב את זה בערבית, והרב צדקה תרגם את זה לעברית, והוא מישהו והוציא את זה לאור. הייתה חברת כנסת, קראו לה, לא משנה השם, אני זוכר, אבל לא רוצה להגיד אותו בשידור. מפלגת העבודה עיראקית. והיא הייתה בנעמת, שדואגת לזכויות אנשים וזה. ראתה את הספר הזה, אמרה, מה פתאום אתה מוציא? באה לרב צדקה, רוצה לפגש איתו. אמר לה, ברוכה הבאה, ודאי, בואי. באה, נכנסה אליו, חברת כנסת, נעמת וזה, אומרת לו, הרב, מה זה? זה היום אנשים, זה תפקיד אחר, לא כמו שהיה באיראק, צריך יותר כבוד וזה לאישה. אבל בטח, צריך כבוד לאישה. והיא אומרת לו, הרב, למה אתה עושה את הספר? זה לא שייך היום, זה מבזה את האיראקים. זה כאילו, אנשים לא חשובות. אבל מה? אנשים חשובות מאוד, צריך לכבד את האישה. אדם צריך לאהוב את אשתו כגופו, לכבד אותה יותר מגופו. הוא אומר, תגיד לי, מה זה כבוד? ואז הוא אומר לה, כבוד שאתם בליל שבת יושבים בשולחן ועושים קידוש והילד קורא עיתון. היא עושה ככה, זה בדיוק מה שהיה אצלי בבית בליל שבת. כבוד שהבן השני אומר לה, אמא, את לא מבינה כלום. קיצור, תיאר לה מה שהיה אצלי בשולחן בליל שבת בבית, שהילדים שלה לא כיבדו אותה. ובעלה לא כיבד אותה. בעלה הולך למשחק כדורגל, ומדבר עם נשים אחרות, עם תרועה עם נשים אחרות. אומר לה, זה כבוד? הוא מתאר לה רוח קודש שלו. איך הבית שלו התנהל בשבת? אומר לה, זה כבוד? היא
מתחיל לבכות. אלא כבוד זה לא ככה. כבוד זה שהבעל אוהב את אשתו, לא מסתכל על נשים אחרות, רק עליה, חושב רק עליה. לא נותן אפילו במחשבה שתיכנס אישה אחרת. כבוד זה שנשים, הבנות שלו צנועות, הולכות לפאבים, משתכרות, זה לא כבוד. זה לא כבוד, גם יש לו את הבגד הכי חדש והכי יפה והכי יקר. גם נוסעת באוטו הכי מפואר. זה לא כבוד. זה לא כבוד. יצאה משם כולה בוכיה. כי אנחנו רוצים שיהיה כבוד אמיתי. לא כבוד מזויף. וגם בתוכנו אנחנו צריכים לתקן. לא שבציבור הדתי הכל האמיתי וטוב ומצוחצח ושם הכל מקולקל, חס ושלום. אנחנו צריכים את הכבוד האמיתי ואת האור האמיתי ואת הברכה האמיתית ואת השמחה האמיתית. זה הדרך. להביא לעולם טוב, זה תפקידנו. תפקידנו. אני אספר לכם סיפור. תראי. סיפור על הרב אליהו, תרי מאתמול ששמעתי אותו. עד אתמול לא שמעתי אותו. פעם ושמונה אתמול, שמעתי אותו. סיפור שמאוד מתאים לאמא שלי. מי שהכיר אותו, ככה הוא היה. סיפור היה, סיפר לי מישהו. פגשתי אותו, הוא ראה אותי, הוא אומר לי, אתה קשור לרב אליהו? אני אומר, כן, אני הבן שלו. הוא אומר, אתה דומה לו. אני יודע לך, אין יום בחיים שלי שאני לא זוכר אותו ולא שמח שפגשתי אותו. זאת אומרת, אני פגשתי אותו לפני 15 שנה, מספר לי. הייתי כזה בעל תשובה עצבני. הכל דינים כזה. והכל, לא. ובקיצור, משהו קורה ברוח, קורה גם בגוף. הכבד שלי נאכל, כמעט לא נשאר כלום, הרגשתי שאני הולך למות, ובאתי אליו. וכולי ככה, ייאוש, עצבות, דיכאון, עשיתי ככה, זה עונש, בשביל זה, כל מיני. קיצור, הכל הפוך. ובאתי אליו, אמרתי לו, הרב, ככה וככה סיפור, רע לי. השם ראה אליי, השם מחשיך לי פנים, המציאות, הכל, אני הולך למות, הרב, תציל אותי. והרב אמר לי, באת אליי? כן. מה שאני אגיד לך תעשה? אני כן. גם אם זה הפוך משנה מה שלך. מה שתגיד לי הרב, אני נשבע, ואני מותר לי שמה, מה שתגיד לי אני אעשה. הכל, אפילו לקפוץ מהגג. הכל. אמר לו, הרב, תתחיל עכשיו לרקוד. תתחיל עכשיו לרקוד. תרקוד! כמה השם יהיה לך, כמה השם טוב לך, חזרת בתשובה, כמה תורה וזה. תן לך עיניים, תן לך רגליים, אבל בלי אבל, תרקוד. אמרת שתעשה מה שאני אומר לך, אפילו לקפוץ מהגג, אז תרקוד. תשאיר להשם, תשמח, תסתכל מה טוב שהשם נתן לך. תסתכל על החיים בעיניים טובות. אמר לו, הרב, אני הולך למות. אתה חי עכשיו? תגיד תודה שאתה חי. חיית עד היום? תגיד תודה שאתה חי עד היום. זאת התשובה, תגיד תודה להשם. טוב, אומר, הרב ככה תופס אותי, נער אותי. התחלתי, תרקוד, אני פה לידי, נוצר לו שתרקוד. והכריח אותי לרקוד. הכריח אותי לשמוע, הכריח תסתכל על הטוב של החיים. הכריח אותי. אמר לי, ככה כל החיים שלך תעשה. לא רק עכשיו, מי עכשיו? אתה רוצה מפה, ככה כל החיים שלך תעשה. תפס אותי ככה, נער אותי, הפך לי את הראש. ויצאתי ככה. כל הזמן אני כולי ב... הרב אמר, ציווה עליי, הבטחתי שאני אעשה מה שהוא אומר. הרב מצאו לי תורם, לכבד, והחליפו לי כבד, ומאז אני מבין שזה החיים. זאת אומרת, אני כל היום, עכשיו אני כל החיים מסתכל על האור של החיים, על הטוב של החיים, על הטוב של השם. הייתי כל הזמן מסתכל על הרע, מסתכל על זה, כמה הוא לא טוב, כמה זה לא טוב, זה אור כזה. אני מסתכל עכשיו על האור, הוא אומר לי, הפך לי את החיים, אין יום שאני לא מודה לקדוש ברוך הוא שפגשתי אותו.
זה תפקידנו. לפעמים אדם זוכה להציל מישהו אחר במשפט. במשפט. זה יותר טוב, ההצלה הזאת יכולה להיות יותר טובה מהרופא שיש לו כבד. גם זה חשוב. אבל אתה נותן לאדם את הכיוון החיים, נכון לחיים, הצלת אותו. ויש לי מיליון סיפורים כאלה. זה שראיתי במו עיניי, שפגשתי אנשים שסיפרו לי, שגם קראו לי, שגם יקראו לכם. תבחרו שזה תפקיד שלכם. תבחרו תפקיד בחיים, להביא טוב, להביא אור. זה ביכולתכם. אדם עושה, השם עוזר לו. כי אני השם הולך המחזיק ימיניך. תבחרו את התפקיד הזה. תפקיד הכי חשוב. אין יותר טוב ממנו. יותר טוב להיות טייס. יותר טוב להיות רופא. יותר טוב מהכל. זה פשוט הופך לאנשים את החיים. ולפעמים זה לא באחד על אחד, לפעמים זה מול קהל. פעם סיפר לי מישהו חבר, שאבא היה, הלך לגן, נתן שיעור, אומר לי, בא לאיזה מקום, נתן שיעור, כמו גן עדן, כמו מעמד הר סיני, והרגשנו, התחזקנו, התאבנו. לפעמים זה ברוב עם, לפעמים זה באחד על אחד. כשהרב צד קיים מגיע לצפת, היה מגיע לפה, היה מסתובב. כמעט כל בתי כנסת שהוא בהם. מחזק, קם בבוקר מוקדם, עד הצהריים, אוכל את הכוס תה הראשון שלי. ככה היה עושה, היה אכפת לו. אבא בסלי, כשהיה צעיר, ככה זה מה שהיה עושה. אבא בסלי כשהיה צעיר, שמעתי פה גם אנשים בצפת, וגם אנשים פה בסביבה. היה מגיע מהבית שלו, שאתה בא לצפת, עובר בית בית. הולך למושבים פה. מושב, לחזק את אנשים, כי פה היה אז מאבק, סיפרתי לכם, איפה יש לכות הידים, בית ספר דתי, בית ספר חילוני. הולך, מסתובב, ממקום למקום, מברך אותם, מחזק אותם, יושב, מולג להם ערק, שר איתם, מרומם את רוחם, לחזק את עם ישראל, זה תפקידנו. זה השליחות שלנו. זה השליחות הכי מתוקה בעולם, אין שליחות יותר מתוקה מזאת. מה יותר מתוק מזה? מה יותר מתוק מזה? מה יותר מתוק מזה? השליחות. מה? מתאים לכם? מתאים לכם? לא שמעתי. מתאים לנו? אנחנו רוצים את זה? רוצים ברכה בשביל זה? לעשות את השליחות הזאת? להמשיך את הרב צדקה? להמשיך את הרב אליהו? להמשיך את הבבא סאלי? להמשיך את הרבי עקיבא? להמשיך את אברהם אבינו? להמשיך את האור, את החסד, את הטוב, את השמחה, יהי רצון שתקבלו את זה במידה כפולה ומכופלת. אמן. בהצלחה.